טוב, ואנחנו שוב כאן במצפור קדש ברנע. זה מין תבליט, לא תבליט, אבל מראה מקום. מעבר למראה המקום אפשר לראות את הכביש שמתפתל ועולה לכיוון הרים, הר הנגב. מזג האוויר נפלא, באמת נהדר. זה הכביש, מצד אחד הכביש המערבי או הדרומי זה דרך הפטרולים, הכביש שלידו מצד עצמו זה דרך הפטרולים, ולידו זה הכביש הרגיל, כביש 10 הרגיל. באופק רואים את... מה רואים באופק? עמק שחרון. סבכה, שם הזה, הגור הזה. הגור הזה שדיברנו. ג'בל חלל שם, לכו תדעו, אי אפשר לראות בגלל האור והצל שעושים העננים, אבל נורא יפה כאן, שקט כאן. דני וברכה לשתות קפה שנתן לנו אחד האנשים כאן, אני לא. זהו, תראו איזה יופי.